תודה שהצטרפתם אלינו לסרטון ההדרכה של קטנוע ימה 360. בדקות הקרובות תלמדו לתפעל את הקטנוע שלכם ותקבלו טיפים לשמירה ותחזוקה נכונה של הכלי. הטריסיטי 300 הוא אחד הכלים הכי יציבים על הכביש. הוא מצויד במערכות בטיחות מתקדמות כגון ABS, CBS וגם TCS. הכלי בעל שלושה גלגלים עם בלם דיסק על כל גלגל, שמקנים לו יציבות מקסימלית ונוחות בעצירה, כי לא תצטרכו להוריד רגל לכביש. עם קבלת הכלי קיבלתם גם שני סוגי מפתחות, מפתח רגיל ומפתח חכם, מפתח קרבה. המפתח הרגיל ישמש אתכם במידה ואיבדתם את המפתח החכם לפתיחה של תא המטען. תמיד כדאי לשמור מפתח אחד אצלכם ומפתח נוסף בבית כמפתח ספר. מפתח חכם עובד ברדיוס של 80 סנטימטר ממתג ההתנעה. הקטנוע מזהה את המפתח ומאפשר תפעול מלא ללא שימוש במפתח. ברכישת הקטנוע תקבלו קוד ייחודי. על הקוד הזה אתם חייבים לשמור טוב טוב. אם תרצו לשכפל את המפתח החכם, לא תוכלו לעשות את זה ללא הקוד. את הקוד חשוב לשמור במקום סודי, כיוון שאם מישהו מוצא את הקוד שלכם, הוא יכול לקחת לכם את הקטנוע, אפילו בלי המפתח עצמו. גם במחירה של הקטנוע, חשוב להעביר את הקוד הלאה, כדי שהקונה יוכל להשתמש בכלי כראוי. כפתור הפעלה. כמעט כל הפעולות דורשות לחיצה אחת קצרה על הכפתור. לחיצה אחת, זיהוי קרבה, כשהמפתח עלינו ונלחץ לחיצה אחת על כפתור ההפעלה, נדלקת נורה ומיד נכבד. מראה שהקטנוע זיהה את המפתח. חצי סיבוב ימינה של כפתור ההפעלה ולחיצה על הכפתור התחתון השמאלי, פותחת את פתח מילוי הדלק. דלק מסוג 95 אוקטן. באותו מצב של הסוויץ' ולחיצה על הכפתור התחתון הימני, פותחת את תא המטען שמתחת לכיסא. תא המטען הכי גדול בסיגמנט. מתאים לשתי קסדות גדולות ודברים נוספים. גם מדבקת לחץ ניפוח אוויר בגלגלים נמצאת מתחת למושב. חצי סיבוב נוסף של כפתור ההפעלה מדליק את הקטנוע. מומלץ להמתין כמה שניות לאחר שהקטנוע יסיים לבצע בדיקה עצמית ראשונית. לאחר מכן ניתן להמשיך ולהתניע. בחלק השמאלי של הכידון יש את כפתור האורות. אורות דרך תמיד דולקים. בעזרת הכפתור ניתן לעבור בין אור נמוך לאור גבוה. ליד כפתור האורות יש לנו את כפתור האיתות. לחיצה על הכפתור מחבה את האיתות. מתחת יש את כפתור הצפצפה. בחלק הימני של הכידון נמצא כפתור משבט. הכפתור הזה משמש אותנו לכיבוי מהיר של הקטנוע במצבי חירום. אותו כפתור ישמש אותנו גם להתנעה של הכלי. מתחת לכפתור ההשבטה וההתנעה יש לנו את כפתור המשולש להדלקת נורות הזרה. כפתור תצוגה משנה את התצוגה בלוח המכוונים. הכפתור זז ימינה ושמאלה ומשפיע על האזורים שונים בצג הדיגיטלי. הזזה ימינה משנה את התצוגה בחלק העליון, והזזה שמאלה משנה את התצוגה בחלק התחתון. בחלק העליון של המסך קיים חיווי TCS, בקרת ההחלקה. לביטול ה-TCS יש ללחוץ ימינה, לחיצה ארוכה על הכפתור עד שרואים על הצג הדיגיטלי TCS OFF. בנוסף, נדלקת גם נורת חיווי על הלוח המכוונים שמזכירה לנו שבקרת ההחלקה מושבתת. הפעלה מחדש של המערכת. לחיצה ארוכה ימינה עד שהצג מראה TCS ON. אם נורת החיווי נדלקת בלי שביטלתם את הבקרה מרצון, זה אומר שיש בעיה עם ה-TCS וצריך להכניס את הקטנוע למרכז שירות. אם הנורה נדלקת מדי פעם ביבובים, זה אומר שהמערכת נכנסה לפעולה ותקנה את מהירות הסיבובים בין הגלגלים, וזה בסדר כל עוד הנורה לא נשארת דלוקה באופן קבוע. הזזה של הכפתור שמאלה משנה לנו את החלק התחתון של הצג הדיגיטלי. שם ניתן למצוא קילומטראז' כללי, טריפ A וטריפ B, מד הדלק, מצב הרצועה ונתונים שרלוונטיים למרכז השירות. אחד היתרונות הגדולים של הטריסיטי הוא היכולת לעמוד ישר ברמזור או בכל עצירה אחרת על הכביש ללא הצורך להוריד רגליים. על מנת להפעיל את מנגנון היציבות, נלחץ על הכפתור שנמצא בחלק החיצוני של הכידון בצד שמאל. מנגנון היציבות יכול להיכנס לפעולה במהירות של מתחת לעשרה קמ"ש. בשביל להפעיל אותו, צריך לגלוש בצורה איטית לרמזור או בדרך לעצירה, לוודא שאתם ישרים ולא בנטייה לשום כיוון, וללחוץ על הכפתור. הקטנוע יישאר עומד ויציב ולא תצטרכו להוריד את הרגליים לכביש. אם תגלשו בנטייה לאחד הכיוונים, המנגנון יקבע את התנוחה של הכלי ויעמיד את הקטנוע בנטייה. לכן, עדיף להגיע לעצירה כמה שיותר מאוזנים. כדי שתוכלו להוריד גם את הידיים מהברקס, יש ברקס ברגל ימין שדריכה עליו מפעילה את הבלמים בכל שלושת הגלגלים. תוכלו ללחוץ על הבלם ברגל ולשחרר את הידיים מהכידון. יציאה ממנגנון היציבות מתבצעת על ידי אחת משתי הפעולות הבאות. או שתי לחיצות מהירות על הכפתור, או תחילת נסיעה בגז רציף. חשוב מאוד,
יוצאים ממצב היציבות על ידי לחיצה על ידית המצרת בגז רציף. יציאה מהצירה ושחרור הגז מבטלת את מנגנון היציבות, ואם הרוכב לא מוכן, יכולה להוביל לנפילה. לכן, רק לחיצה על הגז בצורה רציפה וגבוהה תבטיח יציבות של הכלי ונסיעה חלקה קדימה. נעילת כידון. לוחצים את הכפתור פנימה, מסובבים את הכידון והכפתור שמאלה עד למצב נעילה. לטריסיטי יש גם בלם יד, הנדברקס. בלם היד שנמצא מתחת לכידון בחלק השמאלי, מאפשר לנו להשאיר את הקטנוע ללא צורך של הרמה על הג'ק. מגיעים לעצירה, מושכים בלם יד וניתן לרדת מהקטנוע בלי חשש שהוא ייפול או יזוז. הגעתם למקום עם מלא קטנועים ואתם לא מוצאים את הקטנוע שלכם? לחיצה על הכפתור הזה במפתח החכם תגרום לקטנוע להבב, וככה תוכלו להגיע לקטנוע שלכם בלי להתבלבל. שכחתם לנעול את הקטנוע בטעות? ברגע שתתרחקו עם המפתח החכם והקטנוע לא נעול, הקטנוע יתחיל לצפצף ויזכיר לכם לנעול אותו. תקופת הרצה לכלי חדש. באלף הקילומטרים הראשונים מומלץ להיות עדינים עם הגז ולא לסחוט אותו עד הסוף. להשתדל להישאר באזור 4,500 עד 5,000 סלד. גם בפניות מומלץ שיהיו עדינות יותר. יש סיליקון על הצמיגים החדשים שמתקלף לבד, אבל חשוב לקחת את זה בחשבון שלא תופתעו בהחלקה. בכלל, רוכב על כל כלי חדש מומלץ בחום ללמוד את הכלי לאט לאט לפני שהוא נפתח לגמרי. נתקלתם בריח שרוף, עשן לבן בתקופת ההרצה? בדרך כלל מדובר בדברים סטנדרטיים. המנוע חדש ושאריות הייצור נשרפות ממנו. חשוב לעקוב, ובמקרים חריגים ניתן לפנות לכל אחד ממרכזי השירות של מטרו מוטור. זה היה הסבר על הטריסיטי 300 החדש שלכם. אנחנו במטרו מוטור מאחלים לכם שתיסעו בדרכים טובות, בזהירות, באדיבות ובאחריות. מקווים שלמדתם, ואם לא, אנחנו כאן לכל שאלה.